אני אמרתי שאני הולך עכשיו הלאה, עושה עוד צד ענק לאנושות וצד קטן לננסי ברנדס. והנה, לזה אני מתכוון. אני הולך להיות השגריר שיסביר לרומנים את כל מה שקורה במדינת ישראל. אתה הולך לייצג את ישראל ברומניה? בהחלט. צריך אבל, אתה יודע, לדברים האלה כישורי רטוריקה מדהימים, ניסיון בעבודה דיפלומטית, הכרה מעמיקה של נושא הסברה. מה מכשיר אותך לתפקיד? אני מדבר רומנית. בשנים האחרונות חלה ברומניה עלייה חדה במדד האנטישמיות ושנאת היהודים. איך אתה מתכוון להתמודד עם זה? פשוט מאוד, אני אכחיש שאנחנו יהודים. תראה, גם הרומנים, גם הישראלים הם מאוד מאוד חמים. תסתכל, מישהו חותך אותך בכביש, אתה, מיד אתה מחפש קשר איתו. לא סתם, אתה מחפש קשר שמביא אותך לכמה דורות אחורה. אתה מזכיר את אם, עוד אחד. אמא שלו, האמת היא שגם הרומנים, גם הישראלים, אנחנו מאוד מאוד קשדנים. ברומניה, למשל, שאתה נוסע בכביש ואתה רואה גשר שהגובה שלו זה 5.5, אתה מיד אתה מתכופף, כי אתה לא יודע אם המהנדס הוא עמד בתוכניות שלו. לסיום, עודתה, אני מאחל לך שניפגש בתוכנית 1000. אני מקווה שאני יכול להגיע לבד, ולא יצטרכו לקחת אותי מהבית. אבל עודתה, את תישארי, ואני יודע שעד תוכנית 1000, את תפתחי גם חנות נעליים. אתה איתה, כל הנעליים שלי, לא מוכרת. למה 10,000? 10,000, אנחנו פחות לא עוצרים. חזרתם אליי, וסגב, אני רואה, תוקע כבר מהחצילות. זה טעים רצח. סגב, אכלנו עכשיו. באמת שזה חזק. הצטרפו אלינו, עירית ודביר בנדק. נשמו, עינת הזוגיות שלנו. פה זה התחיל. עכשיו אנחנו יכולים רגע לנוח, ולראות מהם שלושת הקטעים שנבחרו כקטעים המצחיקים ביותר. הראשון בתוכנית פורים של שנת 2004, בא משה פרסטר, לקח על עצמו להיות השף של התוכנית. ואתה מציין שלאיש אין מושג ירוק בבישול, וככה זה גם היה נראה. את צריך בשר תחון. כמה? חצי הודו אדום וחצי הודו לבן. אוקיי. 600 גרם ביחד, בטח זה 300. בסדר. נכון? כן, נכון. 4 שני שום קטוש. עשית את זה. קטשתי קצת, פחות מ-4 סנטי, לא לי סבלנות. זה קטוש, זה קטוש, זה חתוך. כן, חתוך. זה יצא לך קציצה עם שום, קציצה בלי שום, אבל... לא נורא. לא, לא, משה יעשה את זה עד הסוף אמר. ושמים ביצה. כן. לשים הכול. תפוח אדמה אחד מגורד, מקולף ומגורד. כמובן. ביצה, מערבבים הכול. כן, ביצה אחת? ביצה אחת, כן. בעודטפון, המתכון יהיה פרפקט. פרפקט. אמא שלו תצלצל, תספר, הכל הכל, אל תדאגו. ואז עושים ככה כאילו, משטחים את זה ומתגנים. עד שאני ראיתי את הקטע שלו גמור, צמחו לי שערות לבנות בקצב של 2 לדקה. אני הייתי שם, אני ראיתי מה יצא מזה. הבן אדם בא לבשל, באמת. אין לו מושג. הוא בא לבשל, למה לא? אבל אנחנו מתים עליו. למרות שהוא לא יודע כל כך לבשל, מה נעשה? מה נעשה? גדול, לא נורא, לא נורא. אבל איזה אולפן. הקטע, יפה, יפה. מדהים, זה לא המחסן הזה שצילמנו בו אז, כשאנחנו ראינו. נכון, נכון. כיסאות מתנדדים. הקטע השני שייך כולו לאיתי סגב, שהיה אחראי תקופה מסוימת על פינת גידול הילדים. הפינה הראשונה שלו הייתה על קקי וילדים. הייתם קצת יצא משליטה, כפי שמיד נראה. בואו נראה את זה. ראשון לפינה הראשונה זה קקי. כן. נהדר, I love you. כן, כן, ואני אומר לך גם למה. קודם כל, אני חייב להראות משהו. בטח תראה. יש דבר כזה, אני אסביר לכם, את מבינה בזה, שנקרא ליינאפ של תוכנית, שבו מראים את מה קורה במהלך התוכנית. מה אחרי מה, כן. תראו איך, זה נורא העליב אותי, תסתכלי מה כתוב פה, איתי סגב קקי. אתה יכול לראות את זה? זה מזעזע, כאילו, ככה מקבלים... אני לא מה פתאום, אני עושה ככה, אתה הפרה. שלוף די שלוף, נזה שלולית גדולה, היא רק רקה חומה. זה ענק, זה גדול, העז, קלק די קלק, ככה נשמע הסאונד של העז. קפצצו המון קוביות בצבע סוכריות בתיאבון, דרך אגב. בצבע קוביות סוכריות מקרמל. לעז יש קלוק לגלק מקרמל. איך עושה הארנב? הארנב זה ורטטטטטה. נורו! 15 גולות, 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 גולות. הנה גולות של ארנב. שני שלשולים יושבים על ספסל, פתאום עובר קקי, אז שלשול אחד אמר לשלשול שאני תראה אותו, משחק אותה קשוח. זה
אין מה לעשות, הסגבים האלה. והקטע שנבחר להיות במקום הראשון, שייך לאדם יקר, שמגיש את פינת הפנאי, הלו, אבי יפה. הפינה שמיד נראה מתייחסת לקורס איפור שהוא עבר כמה ימים לפני, לענן חלק מהחוויה שלו. בבקשה. בואו נתחיל למשל מהתוכן. את יודעת, נשים שמות תוכם, עכשיו הן מתחילות מפה, אוקיי, מתחילות. עכשיו נורא מהלחץ, לאט, לאט, להיות בקו, להיות בקו. עברה רבע שעה, בינתיים כבר פינו את גוש קטיף, לא חשוב. היא ממשיכה, עכשיו, מפה לשם, כבר נמאס השעמם לה, רותי, שימי מים לקפה, וכבר, אופה, תחמה את כל האזור. ואפרופו מייקאפ, יש כאלה שכמה שהן שמות קמות בבוקר, אין להן כוח, שמות, ואומרים, יצא לא יפה, שמות עוד שכבה. שמות עוד, עוד פעם יצא לא יפה. בקיצור, עד שהן שמות הכל, הראש נראה כמו גלובוס של כדור הארץ, אתה רואה אוקיינוסים, ויבשות, והשבר הסורי-אפריקאי, הכל רואים, אם ממש מתקרבים, רואים כמה חיות בר רצות. יש לי קרובות משפחה, מקסימות, רק מה? מורטות, כל היום, מורטות, גבות, מרתה, מרתה, איי, לא נשאר גבה, צעירה פה. עכשיו, הגבות פה, באמת, כל כך למעלה, באמת, עכשיו, בראות טובה, אפשר לראות את החרמון. מרוב שזה גבוה. עכשיו, לא רק זה, היא גם מציירת את זה בגבות של פליאה, כזה של כל הזמן הפרצוף, די, די, מה שלא אומרים, מה נשמע? בסדר! פשוט ענק, ענק, אבי יפה אהובנו. אני בוכה, בוכה, עוד פעם בוכה. אנחנו נצא לפרסומות אחריהם. ציפי שביט, אחת האנשים הכי מצחיקות בעולם, מספרת על הרגע בו היא עשתה, בו היא נעשתה מפורסמת בזכות התוכנית שלנו. היום זה יום אחרון שאני עובדת פה, ואמת, אמת, אמת, זה עודות עודות לעודדה. איך? עודדה. עודדה? עודדה. עודדה. יהיו עוד מלא הפתעות, אבל מיד אחרי הפרסומות תישארו איתנו, יהיה מה זה כיף. יש דברים שמותר לכם לראות רק ב-9.35. הדוגמניות עוברות לשעה חדשה. הערב, 9.35, בישראל 10. טלוויזיה שמדברת עליך. שאני עובדת פה, ואמת, אמת, אמת, זה עודות עודות לעודדה. איך? עודדה. עודדה? עודדה. עודדה. הייתי חופפת לה את הראש, הייתי מטפלת לה, היא בן אדם מוזנח, אבל אני הייתי נותנת לה את הרגשה טובה. נסי ככה אני באופי שלי, טובה וחביבה. הייתי עושה לה הרבה פעמים את השמפו, את הדרייר, הייתי עושה לה את הטיפול של הפנים, הייתי מעלה לה, הייתי עושה לה פירמינג, סטרשינג, אילינג, מעלה לה פה, מטפיחה לה קלה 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 קלות. וכל פעם הייתי אומרת לה, אולי תתני לי פעם אחד להופיע, צריך מחפת לך. זה קר, זה קרח, שיט, אין. עד שהיא לא תקבל דלקת ריאות, לא יירגע, אוקיי. אז פעם אחד אני הייתי אצלה, באתי רק לעשות לה את השיער, עשיתי לה אפה, הרמתי לה את השיער, עשיתי לה פה את כל מה שהיא אוהבת, אם את תחשבת עם כל זה. ופתאום אמרה לי, את יודעת מה, תיכנסי לה, איך המים, איך השמפו, בסדר, את מרוצה, זה יום אחרון שלי פה, אז אני עושה לך שמפו של פרדון. קיצור, אז באתי, נכנסתי אליה, ותיישבתי, לא יודעת אם בכלל מה להגיד, הייתי, מה זה נרגשת? יש פה סבון? איפה הסבון? זה סבון? זה סבון? מישהי מהמספרה יודעת? איפה הסבון, קאי? אז סיפרתי לה בדיחה לבעל שלי, חלוף, ושהתחתנו, הוא לקח אותי לכותל. שאלתי אותו למה, הוא אמר לי שתלמדי לדבר לקיר. ואפילו עודדה, שבחיים אני לא ראיתי אותה צוחקת, פתאום היא עשתה עם הראש ככה. התחילה לצחוק. המוסר השכל שלי זה אף פעם אל תסתכל בחצוניות של הבן אדם, אלא אך ורק בפנימיות שלו. שמבחוץ היא נראית בחורה קשוחה, נכון וקשה, אבל בבנים לב זהב, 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 ויפה ונחמדה. אז לה ולסקומפייטה שלה, בריאות ואהבה לה ולצצאי ולצצאי צצאיה עד עולם. אורבר, מרסי ועוד אלף תוכניות. אמן, סלע כפרה! Thank you.
צופקי, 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 מנשק אותו את החיים שלי. אתם איתי בתוכנית ה-500 של עודטה, סגב משה, דביר וירית בנדק, עדיין איתנו, ואנחנו איתכם. אז מה בחרתם להראות לנו? סגב, נתחיל איתך. אני לא יודע אם יש את זה, אם מצאו את זה, אני לא בטוח, אבל יש... לא מצאו, אבל תספר, כאילו. באחד התוכניות לא התעוררתי. עכשיו... אנחנו היינו בתוכנית הזאת, אגב, זו הייתה הבחירה שלנו, וגם לא מצאו את זה. אנחנו לא נשכח את התוכנית הזאת עד עולם. אז גם אני לא. מה אתה אומר? עכשיו ככה. קודם כל, אני רוצה רגע לספר בדיוק מה היה. כן. יש לי סיבה. בטח. יש לי סיבה. זה לא סתם שלא התעוררתי, הלכתי לישון מאוחר, העברתי דירה. תדדה, אבל לא משנה, איחרתי. עכשיו, מה קרה? קוראים לזה מעניין את הנעליים של זוכניר. זהו, אז הייתה קומבינציה. קודם כל, שידור חי. צריך להיות, אז צילמנו, שידרנו בבוקר. כן. משמונה עד עשר. אז דבר ראשון, שידור חי. דבר שני, אתה צריך להגיע לאולפן. איזה שעתיים קודם. שעה וחצי, בדיוק. אני אקח שעה וחצי לפני. כי אתה מהמחפפים היית אז... לא מחפפים! מעגלים! בקיצור, אוהב לישון. הלכתי לישון מאוד מאוד מאוחר, וקיביתי את הפלאפון, כי היו מטרידים אותי קצת בטלפון, קיביתי את הפלאפון ועברתי דירה. זאת אומרת שמהפקה לא ידעו בדיוק באיזה דירה אני נמצא. נכון. באו לחפש, בינתיים השידור התחיל. והסגב תתעורר. אין לנו שף, אין לנו שף. מה עודדת פנתה לאומה? אז זהו, גם השכנים שהצטרפו. אמרתי, מה אני עושה? אני מפרעת אותו. אני עושה לו כזה פדיחו, שהוא לא ישכח אותי בחיים שלו. אז ככה. אז קודם כל הגעתי לשעה השנייה של השידור, ככה נפוח משינה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם משהו, לכל אחד יש עבודה. חבר'ה, לא התעוררתי. מה לא קורה שלא מתעוררים לעבודה? רק שפה בעבודה הזאת שלא, כל עם ישראל ידע. ולא הפסיקו במשך שבועיים אחרי האיחור היפה הזה. מיתולוגי. כן. לא עזבו ובהערות, מה, נגיד לך שעון מעורר, אה? לא מתעורר. ראיתי שלא התעורר. מה עשית בלילה? כל היציאות, אז אין ספק שאת הפעם הזו אני לא אשכח. ודרך אגב, אני רוצה רגע לתת איזה סיכום. גם לתוכנית שלי לא התעוררתי. באמת? באמת, רק מה, אצלי זה פחות שידור חי, פחות חי. אז פחות חמור זה היה. כן. יפה, יפה. אז זהו, אז תדע לך שזה מה שאנחנו רצינו, זה היה הבחירה הראשונית שלנו, נכון? זה היה הקטע הכי חזק שלנו. זה היה הקטע שהכי... זה היה גדול. מה שנקרא, נצרב בתודעתנו. מה, אתה, כאילו, טלוויזיה, כולם מרנים, תמיד סמיילי וזה. ואני כזה מגיע נפוח לעמדות בישול. עכשיו, באותו יום גם עשיתי קציצות, ואמרתי, לא רק שאני אעשה קציצות, אני גם מביא את הנתח של הבשר, ואני אראה איך טוחנים אותו. בסוף נתקעתי עם זה, גם לדחות את הבשר, גם לערבב את הבשר, ואז להתחיל את כל הארוחה. אז מותק, לא ישכח בחיים. אז מה אתם בחרתם? מה, אנחנו בחרנו את הצוגת אופנה של עירית, כי זה שינה לנו את החיים. יפה. גמרי. מאז עירית בצוגות כל הזמן, ואני יושב בבית, רואה את התוכנית שלנו. גם פה, הנה. תמכו דברו, ספרו. תראו להם איזו מקצועיות. זה פעם ראשונה שזה היה הפוך. זאת אומרת, בדרך כלל תמיד כועסים שדוגמניות הופכות לשחקניות. אז פה במקרה הזה, אני שחקנית, הפכתי לדוגמנית וקיבלתי טלפונים ממש נזעמים מכל מיני דוגמניות, על איך אני מעיזה בכלל. גוזלת שעות דוגמנות. וגם בבית, מאז התחלתי ללכת רק ככה. גם דוגמנות פנים. אני גם בכוח מהמטבח זרקתי איזה משהו. אז מאז כל מיני אני הולכת לדביר ככה, טק, טק. רוצה קפה? אולי תעשי לנו עכשיו? אולי תעשי לנו עכשיו? בואי רגע. בואי רגע, אני אראה לך כמה... אני אראה לך. בעיקרון את הולכת מפה, את באה, עושה פה סיבוב. אוקיי. הנה, בבקשה. ככה? אני רוצה גם להתחיל ככה. אוקיי, כן. זה מתחיל ככה. אפשר מוזיקה אולי. ואז תראו לי, יש בדרך ככה? יס! ואז, רגע, זה, זה ממשהו אחר, סליחה. לא, זה... זה מהקריירה שלי כרקדומית. בואי, רגע, שלי, יפה, אחת, יפה. תמיד, תמיד לצד, וידיים כאילו ככה, כי אז יותר מרזה, אגב. ככה? בלקונה? כן, וגבה. איפה מצאת? ומאז היא הולכת ככה בבית, באמת. בסיבוב, כן? אוי, זה טוב, זה טוב. מגיע לכפיים. זה טוב. טוב. ועכשיו אנחנו ממש לקראת סיום. קשה לסכם 500 תוכניות, שנתיים פלוס של עבודה יומיומית, שהיא תענוג אחד ארוך וצרוף. ניסינו לסכם כמה מנקודות הציון החשובות, ככה בשביל הכיף של כולנו. בואו נראה.
ברחבי העולם חגגו הלילה את כניסת שנת 2003 תחת אבטחה כבדה. בסידני שבאוסטרליה התאספו אלפים כדי לצפות במופע זיקוקין מרהיב מעל מי המפרץ. עד כאן החדשות, אנחנו נהיה כאן שוב בעוד שעה בדיוק, בתשע. בוקר טוב לכם. בוקר טוב לכם. איך אני שמחה שאתם איתי בבוקר של אודטה. וגם אם חשבתם שהכנתם חדר אטום, תמיד יש עוד מה לדעת. ובהמשך נשמע בדיוק מה צריך לעשות. אנחנו נתחיל עם הדבר הכי קונקרטי. יש בכלל טעם להיכנס לפאניקה? לא. לא. יפה, תשובה נכונה. דוז פואר. מתוק לא, מתוק לא, ולו רק בגלל שהם כמו מים גנובים. מתוק, מתוק, הוא טעם החיים. מתוק. אם רק יודעים כיצד לטעום, אם רק יודעים. שלום לכם, איך אני שמחה שאתם איתי, ולא, לא התבלבלתם, עכשיו לא בוקר, השעה היא 17:00, ואתם בתוכנית של אודטה. מתוק, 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 החיים, מתוק, מתוק, החיים, מתוק, אם רק יודעים כיצד לטעום, אז בואו נתחיל עם זה היום. שלום לכם, אנחנו בספיישל פורים כאן בבלונדי אודטה. תשאל את אותו הדייג היושב מול הים המלוח לבד, בכל זאת מתוק לו, ולו רק בגלל. נכון שיש להם שני אברימים? נכון. תקנו. גם לזכר וגם לנקבה. תקנו. בוחר הפירות שבשוק שדבר לו מחר כל היום, בכל זאת מתוק לו. מתוק לו, מתוק לו. מתוק לו, מתוק לו. ואחד מהמשתתפים ואותכם בבית. החגיגה שלנו ממשיכה, חברים. יש לנו מטבח. כדי, בואו איתנו, בואו, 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 בואו. יש לנו מטבח עם עוגות, תוכנית ה-500. אוי, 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 אוי. תודה רבה למיקי סמו, שעשה לנו עוגת 500, ולרינה פושקרנה, שעשתה לנו גולג ג'באג, משהו. גולג ג'מו. גולג ג'מו, בדיוק. יא, מה זה, אה? רגע אחת, רגע אחת, מה אתם לא עושים כאן יחד? לא בוצעים את הדבר הזה? וואו, רגע. יא, איזה מוס. זה לא רק עוגה שנראית יפה, זה גם טעימה. מה, כמו מזלגות, נו? בוא נצא לדרך. לא, אסור לי. מותק. לא טעים. אני רוצה להגיד לצופים בבית, תודה רבה רבה שאתם הייתם איתנו ביום החג שלנו, בכיף הזה של תוכנית 500. ואנחנו רוצים להמשיך ולעשות לכם כיף, ולעשות לעצמנו כיף. ואז שיהיה לכם הכי טוב בעולם. איזה יופי. בואו נטעם את זה. בואו נאכיל אותך. אבירון, תגדול. יופי, מתק. תגדול לבלוע. נכון. מחר כמובן, מחר כמובן יש לנו תוכנית חדשה. נהדרת. בואי, מותק שלי. מזל טוב, חגים ובדיר. תודה רבה רבה רבה, אמרתי קדם את זה. אוי! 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 א